נולד לפני 50 שנה לאם קטועת רגל ולאב קטוע אוזן. Why am I Mr. Pink? Because you're a faggot, all right? הוא חלם להיות רקדן ולנקוב בהיטלר. בגלל הפרעות קשב הוא נשר מהלימודים והתחיל לעבוד בתור מתאגרף, כומר, סמוראי, נהג בדיקוריסט, מחסן. אבל הוא הכי אוהב לעשות סרטים. I suggest you get going. טרנטינו חוגג 50 בארבעה ימים של קולנוע ללא מעצורים. חוגגים 50 לטרנטינו בקרוב ב-yes4 וב-yes4HD.